בשנת הקורונה, משרד הבריאות הטיל הגבלות כדי להציל חיים, אבל כשזה מגיע להמלצות תזונה שימנעו אלפי מקרי מוות מיותרים, במשרדי הממשלה האחרים מתעלמים במקרה הטוב או פועלים נגד, במקרה הרע. למעשה אין אף מדינה בעולם שתוכל להתמודד עם שיעורי תחלואה כל כך גדולים. יש קרוב ל-1,300 אנשים שעוברים כריתת רגליים במדינת ישראל כתוצאה מסכרת. בשכבות הסוציו-אקונומיות הנמוכות, כ-25% הם סוכרתיים. על כל סוכרתי מאובחן אחד, יש אחד לא מאובחן, כך שאנחנו מדברים על סכנה בריאותית דרמטית. לפי משרד הבריאות, כ-6 מיליארד שקל בשנה עולה לנו רק הטיפול בהשמנה. עוד לא דיברנו על שאר המחלות, כבד שומני, דיאליזה וכיוצא באלה דברים. לכן משרד הבריאות מציע שנאכל בריא, בעזרת קשת חדשה ומפורטת של מזונות. אם אתה מסתכל על קשת המזון שיצא עכשיו, ליבת התזונה המגינה, הים תיכונית, מבוססת על ירקות. פירות, דגנים מלאים, קטניות, אגוזים, שמן זית ונגיעות של מזונות מהחי, שזה קצת עוף, קצת דגים, קצת ביצים וקצת מוצרי חלב. לא מעובדים. אבל איך משפחה ישראלית יכולה להרשות לעצמה מזון בריא? אולי צריך להסתכל על קשת החסמים. בדקנו את המחירים של מוצרים בריאים ליד אותו מוצר לא בריא, למשל אורז מלא מול אורז רגיל, לחם מלא, לחם רגיל, ואנחנו רואים שהמוצרים הלא בריאים הרבה יותר זולים מהמוצרים הבריאים. מהי ההגדרה יותר טובה לטמטום? סליחה על הביטוי, הלא פרלמנטרי. לחם בריא, לחם לא בריא, אותן עלויות ייצור, ומתעקשים להמשיך ולסבסד את הלחם הלא בריא. וזה אכן לא יאומן שמאז המנדט הבריטי ועד היום מוצרים נכנסו ויצאו מפיקוח ללא שום קשר לשיקולים בריאותיים. אם אנחנו לוקחים לדוגמה את המחירים המפוקחים ואתה מסתכל על הרשימה של המחירים המפוקחים, 80% ממה שיש ברשימה הזאת זה מוצרים לא בריאים, זה מוצרים שאנחנו לא רוצים שאנשים יאכלו אותם בכמויות גדולות. מלבד שיקולי המחיר, למה אנחנו ממשיכים לאכול מוצרים מזיקים? צרכן לטעמי לא יודע מספיק. אני חושבת שאין מספיק מודעות למה זה אוכל בריא. מתפתחת היום תעשייה שלמה של מזונות מהצומח שהם אולטרה מעובדים. יש הרבה מוצרים שנושאים אפילו לוגו של טבעונות והם מזונות אולטרה מעובדים. מה זה יופי? של עגבניה? אתה מוזמן לאכול? נחמה. כשאני הולך לעשות את זה. מה עובר לי בראש? מה מקשה עליי לבחור את המוצרים הבריאים באמת? כל אריזה, ישבו עליה טובי המומחים, כדי שאתה תשלוף את האריזה הזאת. חברות המזון, זה כוחות שוק מאוד מאוד גדולים. These exporters will not come to the country anymore because it's too expensive for them. And the prices will go up. You will have less foreigner, European products. You will have less choice for your consumers. חברות שמשווקות מוצרים, עתירי שומן, עתירי מלח, עתירי סוכר, שיש להם הרבה מאוד כסף, ויש להם יכולת לפרסם ולגרום לצריכה גוברת של המוצרים האלה. והמוצרים הם מקרים. אבל מה סוד הקסם של האוכל המעובד? אנחנו חיים בעידן מודרני, אנשים מעדיפים שהאוכל שלהם יהיה מוכן ושהם לא יצטרכו להתחיל להכין אותו מההתחלה. למעשה, גם כשאנחנו בוחרים לאכול בריא, אנחנו עלולים להמשיך לצרוך מוצרים מזיקים במסווה של סופר פוד. אנחנו מצאנו חטיפי בריאות לילדים עם 36% סוכר, כשהסוכר הוא כל כך מסוכן לבריאות. בארצות הברית, החוקרים הזהירו שלמעשה ההשמנה כבר מהווה סכנה לאומית, מאחר וכ-70% משכבות גילאי 17 עד 24 לא יכולים להתגייס לצבא, בעיקר עקב השמנה. בקנדה חוקרים גילו שסבסוד של פירות וירקות יחסוך למדינה בין 2 ל-9 מיליארד דולר קנדים בשנה.
ויש מי שדואג גם לעבוד את אדמת אירופה. האיחוד האירופי קובע מדיניות חקלאית ל-10 שנים. חקלאי יכול לקבל החלטה להשקיע במשק שלו כדי לייעל אותו. אנחנו פוגעים בעצמנו. לפי נתונים של ארגון Our World Data, עד שנות ה-2000 אדם בישראל אכל 206 קילוגרם ירקות ופירות בשנה. היום אנחנו בקושי מגיעים ל-136 קילוגרמים. בלי חקלאות אין מזון בריא, בלי מזון בריא אין אורח חיים בריא, אם אין אורח חיים בריא אי אפשר לעבוד, אם אי אפשר לעבוד אז אי אפשר לייצר המון המון דברים אחרים שאנחנו רוצים לייצר. אני בכלל חשבתי שאחרי שניסיתי לשנות דרך החברה האזרחית ודרך התקשורת, אז מה שהיה חסר במשולש הזה זה באמת את הדרך המערכת הפוליטית, וניסיתי גם לשנות שם. לא מבינה, אתם לא מבינים שאין לנו זמן? כן, אני יכולה להגיד שאני יכולה לראות את ההתחלה של השינוי של היחס, גם במשרד להגנת הסביבה, גם במשרד הבריאות, אבל פחות במשרד האוצר ופחות במשרד הכלכלה. אני אישית חושב שזה שמשרדי הממשלה יקבעו לצרכן מה לאכול ומה לא ומה יהיה יקר ומה לא, לטעמי זה בעייתי, ואני חושב שזה צריך לבוא לפי העדפה. כשאת המלצות התזונה של משרד הבריאות, אולי לא בשמיים, אבל גם לא בהישג כיס. פנינו למשרד הבריאות. אבל אין להם נציגים בוועדות של מחירי המזון, ולכן הם הפנו אותנו למשרד הכלכלה. והם שלחו אותנו למשרד האוצר, שבתגובה שלחו אותנו לדוח שקבע, שלאחר 3 שנות בדיקה, הם הגיעו למסקנה שאין צורך בפיקוח על מחירים, כי אין הגדרה למה זה טובת הציבור. בסופו של דבר, מישהו מנסה למרוח אותנו, ואנחנו אמורים לאכול את זה. مرحبا مرحبا هلا لو هاي البسيوني فلسطيني من عزة שמתגורר בלוס אנג'לס הוא חבר בצוות סוכנות החלל נאסא. הצוות פיתח והטיס את המסוק הראשון בכוכב מאדים באמצעות שלט רחוק מכדור הארץ. באחד הראיונות אימו הוא אמר, להגיע לכוכב מאדים היה יותר קל מלהגיע למשפחתי בעזה. הסתקרנתי והחלטתי להוכיח אימו. يسعد صباحك بأجمل تحية فلسطينية هنا من الداخل الفلسطيني. حديثنا أول عن الرحلة. رحلة سفرك لأمريكا. رحلة سفر يعني جدا دراسة. للأسف من خرائج مدفع 1990 وخلص توجيه علمي. يعني عشت الانتفاضة الأولى بغزة وكانت أيام صعبة وفجرت في الجامعة وجيت أدرس في الجامعة طبعا بعد أول فترة بس أشتغل بعدين اضطريت إنه أبطل الجامعة بعد ما صارت أحداث الانتفاضة الأقصى وصار عندنا تجويف في الأراضي فاضطريت إنه أبطل الجامعة سنة بعد سنة رحت على جامعة ثانية وخلصت البكالوريوس والماجستير يعني وأنا صغير بتذكر دائما كان في عندنا تجويفات كل سنة نحن ساكنين في بلحانون ف يعني عند إيرز يعني بيعرف المنطقة فكان كل سنة ياخذونا بسطر سطرين من الليمون أو سطر سطرين يعني لحد ما خلوا شيء فيها. طيب كيف خطر ببالك صناعة المروحية للفضاء نتقدم إلى الفضاء؟ طبعا يعني إنه كان واحد من بدأ من أول الأمر يعني يشتغل على بحاثي في إمكانية الطيران وشيء مثلها فكانت يعني شيء هو مستحيل يعني. هل ممكن الطيران على كوكب ما لا يوجد فيه الهواء بنسبة الهواء تقريبا 1% فيعني احنا ضلينا يعني يعني مشروع حادثين لإثبات هاي النظرية وحينما عملنا تصميم المروحة هي طريقة موازنة خفيف جدا في إمكانية الطيران على النظرية. المحاولات كم استغرقت من الوقت محاولات حتى نجاح هذه المروحية؟ ولا يكون كنا فيها بدراسات يعني فترة العمل على المشروع تقريبا من أول يوم لحد اليوم هذا تقريبا 7 سنوات فترة التصميم كانت تقريبا 4 سنوات تصميم الدراسة الأولى يعني هذه أخذتنا لحد ما نبني المجسم وبعدين طبعا هو يعني بعديها بفترة حملوه على حطوه في داخل بورسافيرا المركبة والبورسافيرا حطوها بالمكوك والمطايرة والمكوك
فطبعا احنا كل شيء يعني هاي النظريات اللي حسبناها كلها اثبتناها من ناحيه فعليه انه المروحيه طارت وبعثت هاي المعلومات. فهي المعلومات حتساعد في يعني في المستقبل في تصنيع يعني مروحيات او طائرات يعني يستخدم في المريخ او في كواكب اخرى. يعني في كثير حيساعدنا هذا الشيء يعني زي الرايت براذر اللي اكتشفه اول طياره على الارض 20 سنه. كيف لفلسطيني في امريكا حقق انجاز عظيم؟ في صحيح في كثير غير يعني فلسطينيين وغير عرب يعني ناجحين في مجالات عديده من الفضاء، ولكن يعني في العاده صراحه ما بحكي يعني ما بعرف عنهم او ما بحبوا مثلا يحكوا عن نفسهم. فطبعا الواحد لازم يكون مستقر يعني وين اصلا يعرف انه يفيد غيرهم بتجربته. طيب السؤال التالي، لما سمعوا اهلك بعد هذا الانجاز كيف انت كان شعورك وانت كنت حابب مين بالاول تحتضنه؟ والله اول شيء يعني الواحد بتحضنه الاخ يعني كثير، حتى يعني اشتاق لي وتعبت كثير يعني احنا بعدنا وتعلمنا وما شفتنا كثير حنونه. ف يعني بس طول عمره نفسنا نكون بنفس المكان، الله بعدنا فرقنا يعني كل واحد يخوض في بلد، ف يعني الله يعينها. ولكن هنالك مقوله كانت لك اسهل انك توصل المريخ ما توصل غزه، شو قصدت فيها هيك؟ يعني صراحه انه صعب جدا تشوف هاي المفرقه الطويله في غزه، دخول غزه يعني عقدي على الداخل وعقدي على الخارج، يعني اذا دخلتي ما طلعتي، اذا طلعتي ما دخلتي. كثير يعني هي كل ما تقول بدك واحد يروح او بيفتح المعبر اسبوع اسبوعين بعدين بسكر شهر شهرين شهور سبع شهور سنه، يعني واحد بيعلى واحد ما بيقدر يعني بعرف صح بيروح على الساعه ضل معلق سنه ونص يعني مسكر. نعم. واحد عليه الجامعه يعني ما يقدرش يرجع يخلص اخر فصل. نعم. كثير في ناس قصص كثيره زي هيك. وطبعا انت كلمتك للطلاب اللي هم بعد مش مخططين ومش مقررين شو يدرسوا، هذا الموضوع انت بتنصح طبعا طلاب ينخرطوا في هذا التعليم؟ انا والله بنصح كل واحد يشتغل في مجال بحبه. طبعا الواحد لما يكون له ميول هذا حيساعد على نجاح. الواحد اذا اشتغل في مجال بحبه اني مثلا انه احاول انجح او لانه بدي اكون جزء من هذا التغيير، هذا بخلي الواحد برضه متحمس، لانه الواحد حيمر في كثير صعوبات كل مجال، حتى في امكانيات موجوده في عندنا مثلا في الولايات المتحده يعني حتى انا بغزه انه في ميزات مثلا مش موجوده يعني. الواحد لازم انه يكثف يعني الاشياء اللي لها الايجابيه حواليه يعني بحيث انه هذه الاشياء يركز فيها. يعطيك الف عافيه، طبعا احنا متابعين انجازاتك وكثير بنشكرك. شكرا، يسلموا كثير. נעים מאוד להכיר, אני נטע לוי, אני עורכת דין בעמותת איתך מעכי, אני יחד עם עורכת הדין שירין בצ'ון, שתכף תכירו, אנחנו ביחד מובילות ומרכזות את המהלך לקידום ה-SDGs, ויחד עם אלה אלון, המנכ"לית שלנו, כל הזמן לצידנו. איתך מעכי, בשתי מילים ככה למי שלא מכיר, מעכי זה איתך בערבית, איתך זה מעכי בעברית, ואנחנו עמותה של, שעוסקת בזכויות נשים, עם, שהוקמה לפני 20 שנה, אנחנו מציינות עכשיו 20 שנה להיווסדנו, ואנחנו עוסקות בזכויות נשים עם דגש על נשים וזכויות שנמצאות בפריפריה, בשוליים, קבוצות נשים מקבוצות מודרות וגם זכויות מודרות. ובמהלך היום אני חושבת שתבינו למה אנחנו נמצאים כאן ולמה בעצם בכלל הגענו ל-SDGs כארגון של זכויות נשים. בואו נאמר, אני ככה אגיד ספוילר, אני לא כאן רק בגלל יעד 5, אמנם זה מה שכתוב לי כאן, אבל אני לא כאן רק בגלל יעד 5, אלא בגלל ההבנה של החיבורים בין הדברים, בין היעדים השונים, שזה בעצם מהות ה-SDGs. אז נתחיל. אז רומי, בדברי ההסבר ככה כבר התחילה לדבר על התהליך שהוביל לקבלת היעדים העולמיים, בתהליך ההיוועצות הארוך, הממושך, הנרחב ביותר, אימצה העצרת הכללית של האום 17 יעדים, מחולקים ל-169 מטרות שאותן
על כל מדינות האום יש לאמץ עד לשנת וליישם עד לשנת 2030, כאשר כל המדינות החברות באום מתבקשות לדווח על ההתקדמות מדי שנה. בכנס הראשון שעשינו של ה-SDGs, ענת טהון אשכנזי עמדה על הבמה ואמרה שהיא רוצה לתת אזהרת מסע, והזהירה מפני המתיקות המוגזמת של החזון הזה. אתמול הסתכלתי שוב על כל הצבעים האלה שממלאים כל הזמן את המסכים שלי כשאני מדברת על ה-SDGs, וחשבתי על המשפט הזה ממרי פופין, just a full spoon full of sugar, ושמתי סימן שאלה. כי באמת עם ה-SDGs לפעמים זה מרגיש לי שזה מתוק, מתוק מדי, ואולי זה מתוק מדי כדי שזה יאפשר לנו, למדינת ישראל ולכל המדינות, בעצם לעשות את מה שנדרש לעשות, וזה הספון full of sugar שיעזור לנו לבלוע את התרופה. ואולי לפעמים זה פשוט מתוק מדי, וגם כאן יש סימני אזהרה שאנחנו, כארגוני חברה אזרחית, צריכים לקחת בחשבון. אז נצא לדרך. אז אלה 17 היעדים בתרגום לעברית, מיגור העוני, אפס רעב, בריאות טובה, חינוך איכותי, שוויון מגדרי, מים נקיים, אנרגיה נקייה, ברת השגה, הוגנות תעסוקתית וצמיחה כלכלית, תעשייה חדשנות ותשתיות, צמצום אי השוויון, ערים וקהילות מקיימות, צריכה וייצור אחראים, שינוי אקלים, חיים מתחת למים, חיים על פני האדמה, שלום, צדק וחוזק המוסדות ושותפות להשגת היעדים. זה, את זה אנחנו מסיימים עד 12, אבל השאלה היא מה נעשה אחר כך, אנחנו לא סגורים וסגורות על זה. אז באמת באחת ההרצאות שעשיתי על ה-SDGs, מישהי אמרה שזה נשמע קצת כמו נאום של מיס עולם, והאתגר שלנו הוא להוציא את זה מהנאום הזה ומהמתיקות. נדבר קצת על כמה מהעקרונות שמובילים את ה-SDGs. אחד מהם מופיע כאן למעלה, leave no one behind. זה בעצם המסר שעצרת האום והמדינות ביקשו לשים במרכז, וזו גם הסיבה שאנחנו כאן, ארגוני החברה האזרחית ואנחנו, כאיתך מעקי במיוחד, אני יכולה לומר שזה מה שמוביל אותנו לשבת כאן. העיקרון הנוסף זה הראייה ההוליסטית, לבוא ולחבר בין היעדים השונים. אני, כמו שאמרתי, אני לא כאן בגלל יעד 5, אלא אני כאן בגלל החיבור בין יעד 5 ליעד 11, ליעד 16, גם בבעיות, גם בזיהוי הבעיות, וגם במציאת הפתרונות המשותפים. היעדים העולמיים, עיקרון נוסף זה שבעצם זאת פלטפורמה שהיא גמישה, שמתאימה את עצמה, ושכל מדינה וכל עיר וכל ארגון יכולים בעצם לקחת וליישם אותה, ולעשות לוקליזציה של העקרונות האלה לישראל, כי כאן אנחנו כרגע מדברים, ואנחנו באמת בכל העולם, מי שעוד לא נתקל בזה, אז בכל העולם, בחיפוש קטן של SDGs, אם תעשו על תמונות, תראו יצירתיות בלתי נגמרת של דברים שנעשו עם ה-SDGs בכל העולם, כשכל אחד לוקח את זה למקום שזה רלוונטי לאותה מדינה או לאותו אזור. עכשיו, מה הרלוונטיות של זה לישראל? אז דיברנו על המחויבות, ממשלת ישראל קיבלה החלטה, תכף תשב כאן נציגת הממשלה, אז היא תוכל אולי לספר לנו עוד פרטים, אבל ממשלת ישראל קיבלה החלטה ב-2019, ממש לפני שנתיים, שהיא פועלת ליישום היעדים עד לשנת 2030, הוקמה גם ועדה בין משרדית, והוגש דוח ראשון. עכשיו, במקביל לזה יש ארגונים בינלאומיים, האינדקס הזה שמכאן לקוח הנתון הזה, התמונה הזאת, זה אינדקס של הדשבורד, זה ארגון בינלאומי שבעצם סוקר את ההתקדמות של כל המדינות ביישום היעדים. עכשיו, כמו לכל המדינות בעולם, גם לישראל חשוב להציג את הדברים הטובים, כמובן, ויש דברים טובים כמובן, ואת ההישגים ואת ההתקדמות בדרך ליישום היעדים. הממשלה כאמור קיבלה החלטה שהיא תפעל ליישום היעדים ומדווחת ונמדדת במדדים הבינלאומיים, אבל נשאלת השאלה, כשמסתכלים על הסלייד הזה, נשאלת השאלה האם הנתונים האלה מתייחסים לכלל האוכלוסייה, האם זה מתייחס גם
לאוכלוסייה לאוכלוסייה שנמצאת בשטחים הכבושים, מה הם בכלל הגבולות של ישראל בכל הנוגע ל-SDGs. הדוח שהגישה המדינה לפני שנתיים, לפחות לפי איך שזה נראה, זה לא בדיוק ברור ולא מוצהר, אבל ככל הנראה מתייחס להתקדמות ולהישגים בתוך גבולות הקו הירוק. אם תסתכלו כאן על יעד 3, אנחנו נמצאים במצב מצוין, זה יעד הבריאות, ולפי הדשבורד אנחנו נמצאים במצב של התקדמות, אנחנו ירוק, ירוק זה אומר שאנחנו בקצב הנכון להשגת היעד בשנת 2030. ככל הנראה זה מתייחס רק לשטחים, לנעשה בתוך שטחי הקו הירוק. אז מה שאנחנו רואים, לצד מה שאנחנו כן רואים, צריך לשים לב למה שאנחנו לא רואים ולא רואות. מה שנמצא מתחת לנתונים שנראים ניטרליים, וזה בדיוק המקום שלנו כחברה אזרחית לשים לב לנקודות האלה. באופן דומה גם חברות עסקיות שכבר החלו לדווח על ההתקדמות שלהן ביישום היעדים ובקידום ה-SDGs, מעלות בקרב ארגונים רבים את החשש מפני מה שהחצים הירוקים האלה לא מראים, מה שהם מסתירים. ושוב, כאן זה המקום שלנו כחברה אזרחית, וזה אחת הסיבות להתכנסות שלנו ולהקמת הקואליציה. כאן זו הרשימה של הארגונים שהצטרפו אלינו ככה לכנסים, רומי שפירה סיפרה על על הכנסים הקודמים. בעצם התחלנו סדרה של כנסים ב-2018, והזמנו כל פעם ארגונים ממגוון התחומים, ממגוון המומחיות, לבוא ולהצטרף אלינו למסע הזה, מתוך ההבנה שזה לא עניין כאן של השל או סביבה, וזה לא עניין כאן של איתך מעקי וזכויות נשים, אלא מגוון רחב של ארגונים מתחומים רבים, כמובן של גם שוויון מגדרי, אבל גם ארגוני שלום וארגוני רווחה וחינוך, ואנחנו שמחים ושמחות לומר שאנחנו ככה גם גדלים ונגדל עוד, וזה חלק מהמהלך שעכשיו אנחנו מתחילות. הקואליציה של ארגוני החברה האזרחית, בעצם התחלנו אותה בשולחנות עגולים בקרב ארגונים, בהיוועצות, תהליך היוועצות עם ארגוני הגג, לבחינת העניין בקרב החברה האזרחית. אחר כך ערכנו כנסים ומפגשי עבודה ותהליכי היוועצות וכתיבה משותפת. תכף נדבר על נייר העמדה שהגשנו לממשלה ולאום בשנת 2019, שהוא צורף כנספח לדוח שהוגש לאום ביולי. ואנחנו מקיימים קשר ולמידה עם קואליציות חברה אזרחית ממדינות רבות אחרות בעולם. אז אחד הדברים ככה שהוצאנו, כן שירים, שתי דקות, אוקיי, תודה. אז הוצאנו, נסחפתי, סליחה. אחד הדברים שהוצאנו במשותף היה מסמך נייר עמדה שהגשנו לממשלה, ובו ניסחנו ביחד 10 עקרונות מנחים שלדעתנו, לדעת ארגוני החברה האזרחית, צריכים לעמוד לנגד עינינו ולנגד עיני הממשלה וכל מי שמיישם את ה-SDGs. אחד העקרונות האלה למשל היה עקרון התפיסה ההוליסטית, והרעיון של הימנעות מפתרון שיוצר בעיות אחרות, בעיות סביבתיות, חברתיות או כלכליות. לכל עיקרון מנחה מבין 10 האלה ניסחנו שאלות מנחות, שאלות אסטרטגיות ליישום, כמו למשל האם המדיניות מצליחה לתת מענה לבעיה מן השורש או רק לסימפטומים שלה. מפאת קוצר הזמן אני אדלג הלאה על העקרונות הנוספים, וכמה מילים על המבט קדימה ועל המהלך שאנחנו בעצם משיקים היום. את המהלך הזה שהוא ככה במימון האיחוד האירופי, אנחנו בחרנו ב4 יעדים מתוך ה-17, וכללנו גם את יעד 17 שהוא יעד השותפויות שתמיד בעצם קשור להכל. וארבעת היעדים האלה, מיגור העוני, בריאות טובה, שוויון מגדרי והתמודדות עם משבר האקלים, הרעיון שלנו הוא עכשיו לשים זכוכית מגדלת על הצמתים בין ארבעת היעדים האלה. אנחנו רוצים לשים זכוכית מגדלת ולהסתכל מה קורה בחיבורים בין לפחות 2 מהיעדים האלה בכל פעם. מה קורה, מה הבעיות המשותפות, כיצד ניתן למצוא פתרונות שיתנו מענה לפחות 2 מהיעדים הללו. ואת המהלך הזה אנחנו נעשה ב3 השנים הקרובות, גם במסגרת הקואליציה הארצית ומול הממשלה וגורמים ארציים, וגם בנגב, ועל כך נרחיב את הדיבור בהכשרות שנעשה בנגב בהמשך השנה. איך זה יעזור? לזקנה באזרון, שאלה מצוינת.
איך זה יעזור? זה יעזור. איך זה יעזור לזקנה במסדרון? קודם כל, אנחנו כאן כי אנחנו חושבים וחושבות שבשביל לעזור, אנחנו כאן כי אנחנו גם עוזרים ועוזרות לזקנה במסדרון וגם לזקן במסדרון ולעוד הרבה גורמים שלא נמצאים מתחת לזרקור, מתחת על הבמה או על הבמה של מקבלי ומקבלות ההחלטות. אני צריכה לסיים. אז אני רק אומר שאחד הצעדים שהכרחיים בשביל זה, זה לשנות מדיניות. וזה הרעיון שלנו בעצם במהלך הזה, זה לשים את הזרקור ולבוא ולהגיד, ולבוא בשיח גם עם הממשלה, ולבוא בביקורת ובהצעות לשיפור, איך אפשר לעשות מעשים שיעזרו גם לזקנה במסדרון, וגם לעוד הרבה מאוד בעיות קטנות, אבל את כל הדברים האלה נמשיך לדון בהמשך היום, גם בקבוצות. תודה רבה. Thank you.